לאלה מכם שרוצים לראות סרטי טרום בכורה בחינם ולא יודעים איך, אז הנה, זה אתר שנקרא gofobo.com. אתם נכנסים אליו, נרשמים ב-Create Account, ומרגע זה אתם יכולים לבחור לכם סרטים ליד הבית לצפייה בחינם. אלה סרטים שמקרינים אותם לפני שהם יוצאים לבתי הקולנוע, ואתם צריכים, אבל הדבר היחיד שצריך לדעת זה שצריך להגיע לשם כשעה, שעה וחצי לפני תחילת הסרט. זאת אומרת, אם הסרט מתחיל בשעה 7, אתם צריכים להיות שם כבר בתור בסביבות 5:30-6. אני יודעת שלרבים מכם זה בלתי אפשרי, אבל תאמינו לי, זה מאוד נחמד לראות סרטים א' בחינם וב' לפני כולם. אז כך נכנסים. אני כבר לא לוגד אין, יש לי חשבון, אני נכנסת, ומדי יום אני בודקת לראות אילו סרטים יש, באיזה שעות, באילו מקומות. אני משתדלת שזה יהיה לבית הקולנוע שלידינו בדדם, השואוקייס לגאסי, ולפעמים אני גם משיגה סרטים למקומות אחרים, אבל אני משתדלת מאוד שזה יהיה ליד הבית, ככה שאנחנו לא נצטרך לנסוע יותר מדי. בקיצור, כך נכנסים. אני שמתי פה את המיקוד, וברגע שהזנתי את המיקוד, אני יכולה לחפש סרטים באזור שלנו. אני יכולה להראות לכם למשל, שכאן, אתם רואים פה בדדן, יש סרט ביום רביעי בעוד שבועיים, בשעה 7. אם אני אזכה בכרטיס, כי ticket drawing זה אומר שצריך לזכות בכרטיס. אם אני זוכה בכרטיס, אחרי שאני נכנס לזה, היום בלילה אני יכולה כבר להיכנס לכאן. ואז מודיעים לי יום או יומיים לפני, או אפילו לפעמים 4-5 ימים קודם, שזכיתי בכרטיס, זו כרטיסים, ואני יכולה להגיע לסרט. זה שקיבלתי את האימייל לא מבטיח לי כניסה לסרט. אני חייבת להגיע לשם כשעה לפני תחילת הסרט, ואז אני מקבלת כרטיס להיכנס לסרט. ברגע שקיבלתי את הכרטיס, זה כבר באמת מבטיח לי כניסה חינם לסרט. זהו, אני נרשמתי כבר לכמה סרטים, קיבלתי כמה סרטים בחינם, נהניתי מאוד, גם הילדים שלי הולכים לסרטים חינם. זה פשוט נחמד. א', זה חינם, וב', זה לפני כולם. אז תהנו לכם.